שלום, ברוכים הבאים לסרטון נוסף בנושא פוטושופ וטכניקות בפוטושופ מבית ירוק, בית ספר תקשורת חזותית. לי קוראים מנר, מדריך הפוטושופ של בית הספר, ואני רוצה לדבר איתכם היום על איך אני משלב תמונה על תמונה בצורה טובה. לאחרונה פוטושופ בגרסת 2016 הוציאה כלי חדש שעוזר לנו לבחור אזורים בתמונה הזאת כדי שישתלבו עם התמונה התחתונה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו נתחיל עם זה שאנחנו שמים תמונה על תמונה, השכבה הזאת של תמונה על גבי התמונה התחתונה, ואני רוצה לשלב את זה. אז בעבר כשהייתי רוצה לעשות בעצם בחירה של התמונה הזאת, בעצם לבודד את הבחורה פה עם הרגליים, לשים אותה לרקע של ים המלח, אז הייתי צריך ללכת לכלי ה-Quick Selection Tool ולהתחיל לבחור אותה ככה שאני יכול אחר כך בעצם לשלב אותה על הרקע. בסך הכל זה לא כזה מסובך, אבל יש לנו כלי חדש שעושה את זה. אם היינו עושים את הדבר הזה, אז לשים פה מסכה, אז בעצם הייתי יכול לשלב את זה, ואז הייתי צריך ללכת למה שנקרא Refine Edge כדי להוציא את השיער. בואו נלמד אתכם טריק יותר מהיר כדי לעשות את זה בצורה יעילה עם הכלי החדש שנקרא Select and Mask. אז בואו נלך אחורה, ועכשיו אני לא צריך בכלל להיכנס לכלי בחירה פיקסלית כמו Quick Selection Tool, אני יכול להיות בכל כלי שאני רוצה ופשוט ללחוץ על Alt Ctrl R או Alt Command R למק, או ללכת ל-Select, Select and Mask. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים את הכלי החדש שפוטושופ הוציא, שזה בעצם דיאלוג בוקס חדש עם כלים שנמצאים פה בצד שמאל, המברשת או סוג המברשת, וגם כל מיני סליידרים שמשפיעים על אזור הבחירה שלי, כמו שהיה ב-Refine Edge מקודם. אז איך אנחנו בוחרים? יש לנו אנחנו רואים פה את התמונה העליונה עם התמונה התחתונה עם איזושהי השתקפות. לדבר הזה קוראים Onion Skin במצבי צפייה. אוקיי, אנחנו יכולים לבחור Marching Ends, אנחנו עוד לא בחרנו כלום, אז זה לא זה. יש לנו כל מיני מצבי צפייה של שחור לבן, Overlay, On Layer, אז אנחנו תכף נראה מה ההבדל ביניהם. אנחנו נתחיל עם ה-Onion Skin, יש לנו 5 כלים, יש לנו את הכלי הבחירה הראשונית, אוקיי, קיצור מקלדת W, יש לנו את ה-Refine Edge שזה ה-R, יש לנו את ה-Brush, Lasso, כלי הזזה וכלי של זכוכית מגדלת כדי להתקרב. בואו נתחיל עם הכלי ה-W, לוחצים W במקלדת ופשוט לוחצים עם העכבר, והפוטושופ כבר די עושה עבודה טובה בלנחש איפה התמונה שלי נמצאת. אוקיי? עכשיו תשימו לב שאני יכול לשנות את המברשת שלי מבחינת ה-hardness. אני בדרך כלל אוהב לעבוד עם hardness 100, אני יכול לשנות את ה-size או עם הקיצור מקלדת של ה-bracket keys, שזה הסוגריים המרובעים. אז אני יכול להגדיל או להקטין. כדי לא לבחור את האזור הזה, אני צריך ללחוץ או לבחור פה במינוס, או יותר קל, אני פשוט ילחץ על האלט, אשאיר את האלט לחוץ, ואז אני עובר למינוס, עושה פה נגיעה, ועוד נגיעה, ועוד נגיעה. עכשיו, ברגע שאנחנו עשינו את זה, אנחנו רואים שיש לנו את המצבי צפייה, אנחנו יכולים להוריד את השקיפות מ-90% למשהו יותר נמוך, ואז לראות אם אנחנו החסרנו משהו בבחירה. זאת אומרת, אם משהו ממנה לא הייתי בוחר, הייתי רואה אותו כרגע. אם אני יכול ללכת לצד השני של 100%, ואז לראות בדיוק איך זה הולך להיות אחרי שאני אאשר את הכל. אני אשאיר את זה קצת ב-90%, אנחנו יכולים להחליף את זה למצב של overlay, שלנו קל יותר לראות, או שחור על לבן, או on layers, שבתכלס איך שזה הולך להיראות בבחירה הסופית, ואחרי שנאשר את זה, או marching ends. אנחנו כרגע נשאיר את זה ב-Onion Skin, זה עוזר לי מאוד לבחור.
עכשיו, ברגע שעשיתי את הבחירה הראשונית, אני רואה בוא נלך עם הזכות מגדלת, אוקיי? אני רואה שיש לי הרבה דברים שצריך לטפל בהם, כמו למשל האזורים האלה, של האצבעות, של הרגליים, של השיער כמובן. אז זה כלי היד, אני יכול להזיז ולראות בדיוק איפה אני נמצא. עכשיו, איך אני בוחר את זה בצורה יעילה? לוחץ על R מקפיץ אותי ל-refinement, ואני פשוט בוחר מברשת מספיק גדולה כדי לתפוס את השטח של השיער, אבל לא גדולה מדי, ולוחץ, משאיר את זה בפלוס, פשוט לוחץ על איפה שהיה אמור להיות השיער. אם אני לא זוכר איפה היה אמור להיות השיער, אני פשוט יוריד את השקיפות, ואז אני רואה שכל האזור הזה הוא אזור שאני לא בוחר אותו. הוא מזכיר לי שיש פה זה, אז אני פשוט לוחץ ולוחץ עוד פעם, אני אעשה איזושהי לחיצה רצופה ויעשה פה סריקה על גבי השיער, כדי לדעת בדיוק איפה אני נמצא. אני אעלה את הטרנספרנסי, ואני רואה שכבר עכשיו זה עשה לי בחירה ממש טובה. זה לא מושלם, אבל זה נראה ממש טוב. עכשיו יש לי פה את האזור הזה בתוכו, אז כדי לעבוד יותר טוב נעשה זום אין יותר גדול. כבר עכשיו אני רואה את הגלים של ים המלח מאחור, סימן שהוא עשה עבודה טובה, לוחץ על R ועובר לה על הפנים פה. יפה מאוד. אוקיי. בואו נעבור על הכל. אני סך הכל לקחתי אימג' שהוא לא קשה מדי, כדי לא לגרום לוידאו הזה להיות ארוך מדי, אבל אתם תראו שגם במקומות יותר מאתגרים, זה עושה עבודה ממש טובה הכלי הזה. זה פשוט לקחת כלים שהיו קיימים ולאגד אותם בתוך איזה כלי אחד. אז אני אעשה פה את זה ואת זה. יפה. ברגע שאני די סיימתי, אני רוצה לעבור על הדברים הקטנים שיכולים להפריע לי בבחירה. נשלים פה את האזור הזה. אני אוריד עוד פעם את הטרנספרנסי, לראות אם פספסתי משהו. יש איזה משהו כאן בשיער שלה שאני יכול להכניס אותו גם. אני הקטנתי קצת את המברשת. סך הכל עושה עבודה טובה. עכשיו בואו נעבור על... בואו למטה. אוקיי, זה נראה טוב. עכשיו בואו נעבור על עוד אפשרויות שיש לי פה בסליידרים. אז קודם כל את השואו, יש לי בעצם את השואו אדג' של איפה אני בעצם עברתי עם המברשת, זה לא כזה מעניין אותי. את ה-view option הבנו. בואו נעשה on layers כדי לראות בדיוק איך זה הולך להיראות. אנחנו רואים ב-on layers שעדיין יש לנו פה את השרידי צבע של השמש, של האימג' התחתון של תל אביב. אנחנו נעשה עוד כמה מעברים. חשוב לי לעשות את זה טוב עכשיו, כדי לא לעשות את כל התהליך הזה עוד פעם. אז כדי שאני אבחר יותר טוב, אני יכול לבחור את האופציה של סמארט רדיוס, להוריד את הסמארט רדיוס לכיוון ה-4, ואז פשוט לעבור עוד פעם, ואז אני נותן לו באופן אוטומטי להוציא החוצה את כל השערות הסוררות, בואו נקרא לזה ככה. לא תמיד זה עובד טוב, במקרה הזה זה לא הכי טוב, אז אני לא אבחר את זה. עוד אופציות שאפשר לעשות זה סמוד, בעצם להחליק את האזור של הבחירה. במקרה של שיער זה לא יעשה כל כך טוב, כי אז הוא לא ייתן לפוטושופ להיכנס פנימה בתוך השערות. במקרה של שיער זה לא עובד טוב, במקרים של דברים חלקים זה אולי יעבוד יותר טוב. פדר, פשוט מעבר יותר עדין בין שכבה לשכבה, כמובן שזה לא משרת אותי בכלל. וקונטרסט, זה פשוט לגרום לכל העניינים, לכל הקצוות, פשוט להיות הרבה יותר חדים והרבה יותר קונטרסטיים. אני באופן טבעי מאבד פרטים כשאני מעלה קונטרסט, גם פה באזור הזה אני לא רוצה לגעת יותר מדי. Shift Edge, פשוט להזיז, להגדיל או להקטין את אזור הבחירה, לא עושה את זה. הקטנה פשוט ייכנס פנימה קצת, זה יעזור לי בשערות, אבל מצד שני גם יאבד לי פרטים, זאת אומרת את השערות הדקות הוא פשוט ימחק, אז אני לא רוצה את זה. מה שכן אני יכול לעשות זה לסמן פה את Decontaminate Colors,
שבעצם מה שהוא יעשה, הוא ייתן לי בעצם לשחזר את כל השערות הקטנות האלה, ואתם רואים שברגע שאני סימנתי את זה, אני פשוט, כל השרידי צבע מהאימג' הקודם הוא כאילו נפטר מהם, ומתאים אותם יותר לדברים שנמצאים בפנים, אוקיי? עכשיו זה קצת, זה בעצם באזור של השיער זה ממש עושה עבודה טובה, באזור של הרגליים אתם רואים שהוא קצת משחיר את זה, כן? עשה איזושהי השחרה, בעצם צבע את זה, אנחנו נוכל לטפל בזה אחר כך, אבל אני כרגע אשאיר, גם פה במצח הוא עשה משהו, בואו נראה אם אנחנו יכולים לטפל בזה. בוא נגיד שבשיער זה עשה עבודה טובה, בפנים הוא עשה עבודה פחות טובה, אנחנו נראה אחר כך איך אפשר לסמן את זה. בואו נסמן את זה כרגע. אני אעבור עוד פעם עם ה-Refine. אוקיי, בסדר. סך הכל לא מושלם, אבל עושה עבודה לא רעה בכלל. תשימו לב שעדיין נשאר לי את האזור הזה של הקצוות, שקצת יש איזשהו צבע על האצבעות שלה, אנחנו תכף נראה איך עושים את זה, ונלחץ אוקיי. הנה האימג' שלי, אני עשיתי את האוטפוט, מה שרגע אני אעשה עוד פעם, תשימו לב, אני לא הראיתי לכם את זה מקודם, אבל את האוטפוט שלי עשיתי ל-New Layer with Layer Mask, אוקיי, אחרי שסימנתי את הכל, כאילו מה אני הולך לעשות עם הבחירה הזאת, יש לי פה כל מיני אופציות, רק לעשות הסלקשן עצמו, רק מסכה, רק שכבה חדשה, שבעצם התמונה, בעצם כל האזור הזה של הבחורה עם הרגליים גזור לשכבה חדשה, מסמך חדש ומסמך חדש לחלוטין, מסמך חדש עם מסכה. אני אלך לפשוט שכבה חדשה עם layer mask, וזה מה שקרה לנו פה, אוקיי? זה אוטומטית הוא מבטל את הבחירה. ואז אני רואה את התמונה על תמונה. עכשיו, אם אני שם לב טוב, השערות שלי פה, עדיין יש להם קצת הצבע הזה, זה לא נראה הכי טוב בעולם, אמרתי זה לא כלי מושלם, במיוחד עם שיער כזה בעייתי, אבל אנחנו נראה מה אפשר לעשות עם זה. אז קודם כל, אני הולך לעשות תהליך שנקרא דיפרינג'. אז קודם כל אני רוצה לשמר את המסכה הזאת, ותשימו לב מה אני עושה. אני הולך לעשות, בעצם לקחת את המסכה הזאת ופשוט לעשות לה apply על האימג' עצמו, ואז בעצם לחתוך את הבחורה הזאת עם הרגליים לגמרי, אבל כדי שתהיה לי את האופציה לחזור לזה תמיד, אז אני אשמור את זה כמסכה במקום אחר. אז דבר ראשון, אני לוחץ על קומנד לחוץ, ומרשיט הקומנד או את הקונטרול לחוץ, ולוחץ על המסכה, מה שמעלה לי מחדש את אזור הבחירה. בחלוnin את ה-channels, אם אין לכם את ה-channels פתוח, לכו ל-window ותוודאו שה-channels פה מסומן, אתם מסמנים את ה-RGB, אוקיי, את כל הערוצים, ומוסיפים מסכה חדשה. רואים שנוספת לי עוד מסכה שנקראת L100 קופי, כן, השם של הקובץ עם קופי. אחרי שעשיתי את זה אני יכול לבטל את הבחירה, ולעשות את הדבר הבא, אנחנו נלך למסכה, נעשה קליק ימני, נלחץ על Apply Layer Mask, וכמו שאתם רואים, מה שקרה זה שפשוט בחרתי את האימג' עצמו בלי הרקע, בעצם כאילו ביטלתי את האפקט של המסכה. אוקיי? עכשיו, כדי להיכנס פנימה, כדי לבטל בעצם את הקווי מתאר המעצבנים האלה, אני בעצם רוצה קצת להוריד להיכנס פנימה לתוך האימג' ולהסיר את הפיקסלים החיצוניים, אני אלך לסלקט, ל-layer, מתינג, דיפרינג', אוקיי? ועכשיו, אני אהיה במצב
של זום אין ממש גדול כדי להבין כמה פיקסלים אני רוצה להוריד. אני מבין שפה יש פה איזה 2-3 פיקסלים, אתם רואים, של קווי מתאר. בואו נלך רגע לשיער שלה. גם פה יש איזה 2 פיקסלים שהייתי מוריד, שבעצם זה נותן לי את הצבע, את השארית של האימג' הקודם. אוקיי? אז אנחנו נלך ל-Layer, Matting, ב-Fringe, נעשה 2 פיקסלים, בואו נראה אם זה יעבוד טוב. אוקיי, זה כבר עשה לי עבודה טובה. אתם רואים שזה לפני, אתם רואים את הצבע שפשוט ירד, וזה השאיר לי, קצת הוריד לי את השיער, אבל בעיקר הוריד לי את הצבע, ככה שהשילוב פה הוא ממש ממש טוב. גם נלך לרגליים, זה הלפני, זה האחרי, ממש עשה לי שילוב טוב, הוריד לי את כל מה שצריך לרדת, ועכשיו אפשר להגיד שאני די מסודר. אז רק כדי להשלים את הקומפוזיציה, אני אקח את השכבה הזאת, אזיז אותה עם ה-Move Tool, ואזיז אותה קצת למעלה, יוסיף כותרת, אוקיי, נזיז את זה כאן, ונעשה קרופ קטן, נעשה קרופ קטן לכל האימג', אז כדי שיהיה לי את כל זה אני אעשה merge down, שנעשה את הכל, כן, בעצם נאחד את הכל, נסמן את הכל, נעשה קומנד E, נאחד את הכל, קרופ, הרגליים, והנה, יש לי את הבאנר. זהו, ראיתם כמה זה פשוט. שיהיה בהצלחה, תרגלו את זה הרבה בבית, ואל תשכחו להירשם לערוץ שלנו, ירוק, בית ספר תקשורת חזותית.